מה קורה חברים וברוכים הבאים להוגוורטס לגאסי. אז היום חברים יש לנו משימה ראשית לעשות. אנחנו בעצם הולכים לעשות את פרסיבל רייקאמס טרייל, שזה בעצם סוג של מבחן של הבחוץ' כזה עם הכובע שראינו אותו כשהחזרנו את הספר למקום. גם ראינו אותו לפני זה, גם ראינו אותו בוויז'ן שהיה לנו אפילו עוד בתחילת סדרה והכל, אבל בכל מקרה הוא נתן לנו לעשות סוג של טרייל. אני חושב שיש כמה כאלה לפי מה שהבנתי שהוא אמר, אז יכול להיות שזה לא אחד שיהיה לנו, אז יהיה לנו כמה כאלה ואנחנו צריכים לעשות explore the tower. אני עוד מעט אגש לזה, אני אסמן את זה, ובינתיים אני רוצה רגע לעשות עוד משהו לפני שאני מתחיל כל הדבר הזה. והדבר הראשון שאני רוצה לעשות, אני רוצה להיכנס לטלנטס, סליחה, ואמרתם לי ששווה לי לשדרג איזה כמה דברים פה. ואני חושב שאני אעשה ספל נולג' אחד, זה בעצם ייתן לי בגלגלת להחליף לעוד ארבעה קסמים. אני כעיקרון יכול לעשות את זה גם פה. זאת אומרת, אני יכול לעשות 1-2, אז יהיה לי כאילו שלושה פעמים אני יכול לשנות. אני לא חושב שאני כל כך צריך את זה. אני סוג של מסתדר גם עם 4 קסמים, אני לא צריך 8. אבל אמרתי למקרה חירום שיהיה וכאלה, אז בואו נשים את זה. אז a new spell set is added using גלגלת to scroll between unlocked spells. אוקיי, אז בואו נשים את זה. הנה, עכשיו אתם רואים שאני שם גלגלת, ואני יכול לשים עוד סוג של קסמים. עכשיו, אני רוצה רגע לשנות כמה קסמים פה והכל. אתם אמרתם לי ששווה לי לשים איזשהו קסם, שלא שמתי, אז אני רוצה טיפה לשנות את הדברים פה. ומה שכעיקרון אני אעשה בסקרול הראשון, כאילו בדף הראשון, אני רוצה לשים ככה. אתם אמרתם לי שהדפנדו הוא ממש טוב. ותמיד גם אמרתם לי שזה טוב, אבל אני לא רוצה כל כך להשתמש בזה. הקטע שאני גם אוהב את האקספלירמוס הזה. אני מאוד אוהב את הספל הזה, את האמת. ואם אני לא טועה, אני חושב שבאז דרה של הארי פוטר בסרטים, אני חושב שהארי פוטר ניצח את וולדמורט עם הקסם הזה, אם אני לא טועה. אבל אוקיי, אז אני אעשה ככה, אני צריך את הבייסיק שיהיה עליי, אני חושב שזה נחוץ. קונפרינגו אני מאוד אוהב. בקטע שאני גם צריך משהו מהקסמים האלה. או לוויוסו, או שאת הדבר החדש שעשינו. עכשיו, כעיקרון, כל הקסמים הצהובים זה קסמים שסוג של עושים סטן. למשל, לוויוסו, בן אדם בעצם תקוע באוויר. כשאני עושה את הגלאשיאס הזה, אז בעצם בן אדם כפו. אז זה אם אני רוצה לעשות סטן. אני כעיקרון לא כזה אכפת לי לעשות סטן לאנשים. אני פשוט מעדיף להילחם בהם, שגם הם ילחמו בי. נראה לי שאני אלך עם זה. ובואו ננסה בעצם לשים את זה במקום הקסם הזה, בינתיים נראה מה קורה עם זה. עכשיו בגלגלת השנייה, בדף השני יותר נכון, אני אעשה דבר כזה. אני חושב שאנחנו נעשה... דיפולסו... או אקיו. אני חייב לשים אחד מהקסמים האלה במידה ואני הולך להילחם נגד מישהו שיש לו את השילד בצבע הסגול הזה, ואני ארצה לבטל לו את זה, שלא הייתי יכול לעשות את זה בפרק שעבר, אז אני חושב שאחד מהאלה... ואני חושב שאני אלך על הדיפולסו, כי אני לא רוצה כל כך למשוך מישהו אליי, כי הקסמים שאני משתמש הם לא למרחק קצר. זאת אומרת, אני לא משתמש עכשיו באינסנדיו, אז אין לי את
טעם לגרור אליי מישהו בשביל לעשות את זה. אז בואו נעשה את זה. נשים את זה כאן. לוויוסו, לא יודע, אני לא כל כך... למרות שאני את האמת די השתמשתי בזה. אבל אני לא חושב שאני אשים את זה. או שאני יכול... לשים את הלוויוסו כאן. את הקרח לשים כאן. ואז משהו נגיד מהאדום... אני יכול לשים את זה למשל. וזהו בינתיים. אם יהיה לי אחר כך עוד איזשהו קסם שאני מאוד ארצה להשתמש בו, אז אני אשתמש בזה נראה לי. אבל בינתיים נראה לי שזה מספיק ככה. אני חושב שאני אעשה דבר כזה. אני אשים את זה כאן, ואת זה אני אשים כאן. והסיבה היא שבגלל שזה משתמש בתור קורס, ויש לי סוג של אפקטים, שאם אני פוגע במישהו עם קורס, אז זה עושה יותר דמג', אז זה יותר טוב לשים את זה בדף הראשון, ואז אם אני צריך לעשות את זה, אז אנחנו נשים את זה בדף השני. או שאני יכול לעשות אפילו עוד משהו, אם אני שם את זה כאן, ואת זה אני שם כאן, ככה שאני אוכל פשוט לעשות נטו את כל הקסמים האלה, ואז פתאום... במידה ומישהו יהיה לו מגן בצבע כזה או כזה, אני מיד אשנה את זה לדף 2, בום בום, מחזיר לדף 1 וממשיך עם כל זה. כי פשוט נראה לי שהקסמים האלה הם פשוט יותר חזקים, כי אלה לא עושים דמג'. זה סתם בן אדם מעופף, זה סתם בן אדם כפוא, וזה סתם בן אדם שאני זורק אותו. אני לא חושב שזה עושה בכלל דמג', למרות שאני לא יודע, בוא נבדוק איזה שנייה. לא עושה, כאילו, deals no direct damage. ככה שכעיקרון, כל הדף השני שלי הוא פשוט נטו לא damage. דף הראשון, נטו damage, כולל ה-basic attacks שהם כעיקרון עושים damage, עדיף לשים את זה מעל לשים את זה. וזה פשוט, הדף השני פשוט יהיה extra אם אני צריך. אוקיי, דיברתי יותר מדי, בזבזתי זמן יותר מדי, מצטער. אבל בינתיים אני הולך לעבוד עם מה שיש לי כאן. ואני חושב שאני מוכן. משום מה יש לנו כאן גם משימה משנית או משהו, אבל אני כרגע לא רוצה לעשות את זה. טוב, אז אתם רואים איפה אני אמור ללכת. יש לי דרך ממש ארוכה ללכת לשם. ואמרתם לי להשתמש במטאטה ולטוס. אני אעשה את זה. אבל אני אעשה קודם כל fast travel לכאן, ואז אני אשתמש במטאטה, כי פשוט זה יהיה קצת יותר מהר. אז בואו נעשה רגע fast travel ל... את האמת... בואו נעשה fast travel לכאן, אני לא רוצה לטומב, בואו נעשה לכאן. יופי, בואו נפתח את ה-fast travel. יופי. ועכשיו אני אמור לעשות wait, נכון? אוקיי, בואו נעשה wait. זהו, חיכינו לו, הוא הגיע, בוא נדבר איתו. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. אמרתי לכם? Pass them into the tower. We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Oh, okay. אז רגע, חכו שנייה. חכו שנייה. אם אתה רוצה שאנחנו נעשה את הזה של הבלתי נראה, אז אנחנו נעשה את הזה של הבלתי נראה. Now. Reaching enemy undetected allows to cast this will permanently okay, מה שתגיד. אבל כן, אתם רואים כמה יש פה זה נראה לי גובלינים אני חושב, כי זה אלה של הרנרוק. Stay hidden and cast Petrificus Totalus.
אוקיי. Petrificus Totalus. כבום! Well done. ראית מה עשיתי לו? Investigate the goblin presence. Must be something here. Ramrock said so. זהו, שאלה אבל מה אני אמור לעשות? There must be something here. Ramrock said so. בינתיים אני גונב להם דברים סתם. השאלה שלי אם אני אמור פשוט להילחם בהם או משהו כזה? Wouldn't mind a plum job at Gringotts. Suit me sitting around all day. Something here. Ramrock said so. Investigate the goblin presence. אולי אני פשוט צריך להקשיב להם מדברים או משהו כזה? One more in there. Oh my god, kill אותי? Okay. Oh my god. Expelliarmus. Oh my god. Oh my god. Confringo. Look at you. Well done. Expelliarmus. Potato. I don't think this is fun. Get a cut. Fit. Confringo. אה, הוא מת? כבום! אקספליארמוס! קונפרינגו! זה הוא שואל למה הוא לא יכול לפגוע בי. טוב, בכוונה לא השתמשתי בפורשן כי ראיתי שאני הולך לנצח והחיים שלי יחזרו. אתם רואים שהחיים שלי חוזרים עכשיו? אני עדיין אמור לעשות אינבסטיגייט. רבליו. אז אני עדיין סוג של מנסה להבין מה אני אמור לעשות כאן? רגע, יש פה נראה לי את זה משהו, אולי אני צריך לעלות ללמעלה פה? רבליו. לא, לא חושב, המקום הזה נעול. לא יודע אם יש לי גישה לשם, בואו נבדוק את זה אולי. Orders. Directly from Ranrock. These orders indicate that they're after something to do with names. What names? And why here? אוקיי, טוב שבאתי לפה. כי נראה לי שזה מה שהייתי אמור לעשות, אבל... מה עכשיו? משהו שקשור לשמות. אוו, מה זה היה? I will draw blood. או? מה זה, אסאסין משהו? אסך קודם אותם. יופי. אוקיי, כיסחנו. קיבלנו פורשן, יש לנו כבר 6 פורשנים. Very nice. אפילו לא יצא לי להשתמש בגלגלת השנייה עדיין.
למרות שהיה לו מגן בצבע צהוב, אבל הבחור שכזה הפריע לי. אז הוא פגע בו והדבר הזה הלך. אבל אוקיי, search the tower. Looks like we found the entrance. מה באמת? אני מצאתי את זה כבר לפני הרבה זמן. או, תודה, עכשיו אתה פתחת את זה, מקודם לא היית יכול לפתוח? כשעשיתי את כל הקסמים האלה? Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. עכשיו הוא ילמד אותי! אחרי שאני אסיים את המשימה, הוא ילמד אותי את זה שפותח את ה... את המנעולים. אוקיי, יש פה משהו לקחת? I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Okay. לא... לא יודע. מי זה בדיוק? יש לנו כאן צ'סט. יש לנו עוד אוטפיט שאני לא מודע לזה. Revelio. אנחנו נבדוק את זה אחר כך ב-Room of Requirement. הרסתי משהו בדרך. אנחנו קיבלנו סקארף. תאמת, בואו ניכנס רגע, נשנה קצת דברים, כי זה יעזור לי בלחימה וכאלה, אם יהיה לי עוד משהו כזה. למשל כאן קיבלנו סקארף, שהוא נותן לי כבר 41. מה זה נתן לי? אופנס. רק בואו נשנה את זה לשום דבר. בבגדים זה מה שלא ידוע. מה שיש לי עכשיו זה, נכון? אז אני יכול לשים את זה, זה ייתן לי עוד 11 extra defense, כלומר בטוטל 44 במקום 33. אני אשנה את זה רק לבגדים האלה. יש לנו כאן, יש לנו כמה כפפות. קודם כל זה הלג'נדרי שאני לא יודע. זה מה שיש לי עליי, זה אותו דבר. זה... פחות טוב, אז אנחנו נוכל לשים את זה. זה נראה ממש טוב. אהבתי. אני חושב שאני אפילו אשאר איתם, כאילו, עם המראה שלהם. כי זה מאוד מתאים את האמת לבגדים כאן, כאילו. לבגדים, כאילו, מתחת לרופ. זה ממש מגניב. יופי, אני שמח, מעולה. רבליו. בואו נמשיך ללכת כאן. יש לנו פה עוד כמה דברים לאסוף, אקסטרה כסף. Welcome to San Bacar's Tower. שלום! מה זה, הבחור שכזה פה? לא הבנתי מי מדבר איתי בכלל. טוב, בואו נדבר איתו, פרסיבל רקם. או רקם, או איך שלא קוראים לך, בואו נדבר איתך. Hello, Professor. Did you say San Bacar's Tower? I did. Professor Bacar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Remember, we're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. אוקיי, הבחורצ'יק נעלם. השאיר אותי לבד. A reservoir of ancient magic, downstairs, near the entry. כן, הבנתי. נצא להגיד 60 פעם.
אני הולך לעשות את זה בפרק הבא, כי זה כנראה הולך להמשיך לי את הטרייל, כי רשום פה דבר כזה, find the entrance to the first trial. זאת אומרת, כל מה שעשיתי עד עכשיו, זה בכלל לא היה נחשב כחלק מהמבחן הזה. זאת אומרת, אני רק עכשיו אמור להיכנס לעשות את המבחן הזה, ו... אני לא רוצה לעשות, כאילו, להגיע למצב שאני עושה חלק ממנו, ואני מפסיק באמצע. ולכן אנחנו נפסיק כאן להיום, ובפרק הבא, אני ארד למטה, אני אכנס ל-Ancient Magic הזה, זה כנראה יוביל אותי לאיזשהו מקום חדש, ושם אנחנו נתחיל את ה-First Trial. אז זהו חברים, אני חושב שאנחנו נסיים להיום, אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.